4 דרכים למחקר מילות מפתח. היי לכם, שמי חנן מנדל, מייסד ובעלים של סוכנות הדיגיטל טופ PPC, ובסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם ולהראות לכם איך לעשות מחקר מילות מפתח ב4 כלים חינמיים. מחקר מילות המפתח הוא שלב קריטי ביצירת הקמפיין וגם בשלב האופטימיזציה, וכדי שנוכל לעשות אותו אנחנו צריכים להשתמש בכלים מסוימים. לא מספיק לנחש ולחשוב מה אנשים מחפשים, אלא גם לצפות ולהסתכל על נתונים מסודרים. 4 הכלים הם כלי לתיחוד המפתח של גוגל אדס, גוגליט, מחקר מתחרים, וכמובן בארד או ChatGPT. אתם מוכנים? בואו נתחיל. השיטה הראשונה שעליה אני רוצה לדבר ולהראות לכם היא הכלי לתיחוד מילות המפתח של גוגל. כלי לתיחוד מילות המפתח של גוגל נמצא בגוגל אדס עצמו, וכדי שנוכל להשתמש בו אנחנו צריכים שיהיה לנו חשבון גוגל אדס כלשהו. אוקיי? איך לפתוח חשבון גוגל אדס נקבע הרי בסרטון אחר, אז בואו נתחיל. אני רושם לי פה גוגל אדס. אני אכנס לתוך הפלטפורמה שלי. ופה אני בעצם מגיע כאן, יש לי כאן הגדרות או כלים והגדרות, ותחת תכנון אני מגיע לכלי לתיחוד מילות המפתח. אני לוחץ פה על המנורה, ואני מתחיל להכניס את המילות המפתח שלי שקשורות לעסק שלי, למה שאני רוצה לפרסם, כדי לקבל עוד ועוד אינדיקציה. אז אני רושם למשל אוכל לחתולים, מזון לחתולים, אוכל לחתולים רויאל קנין, למשל, מעדנים לחתולים, אוכל לחתולים מבוגרים, אוכל לגורי חתולים, אפשר לשים אפילו צעצועים לחתולים. מה עוד אני יכול לשים פה? אוכל יבש לחתולים, אוכל רטוב לחתולים. שימו לב שאני יכול לשים פה עד 10 מילות מפתח, וגוגל יציג לי את התוצאות. הנה אנחנו נלחץ פה, ותוך כמה שניות נקבל תוצאות. אוקיי, אז מה אנחנו רואים פה? קודם כל יש כאן את מילות המפתח שאני סיפקתי, שזה אוכל לחתולים, מזון לחתולים, אוכל לחתולים מבוגרים וכו' וכו'. אני לא אעבור עכשיו על כל הרשימה. אבל מה אני מבין מפה? מפה אני מבין שאוכל לחתולים זה בעצם מילת המפתח הכי חזקה שיש לי. שבגלל שאין לי פה קמפיין פעיל, אני בעצם יכול לראות רק טווחים, ואני לא יכול לראות מספרים מדויקים. אבל מכל הרשימה הזאת, יש לי בין 1,000 ל10,000 חיפושים בחודש. יש לי גם מזון לחתולים וכו'. הנה אני יכול לראות כאן כל מה שסיפקתי. אני יכול לראות כאן הצעת מחיר לראש הדף, זאת אומרת הצעת המחיר הנמוכה ביותר בשנה האחרונה שהוצאה, כדי שלפי מילת המפתח הזו המודעה תגיע לראש הדף, הצעת המחיר הגבוהה ביותר. מפה אנחנו יכולים גם להסיק את הממוצעים, שזה הייתי אומר שזה פה משהו כמו 2.5, 2.30 פלוס מינוס שקל לקליק אחד. אוקיי? ויש לי פה את התחרות, אני רואה שהמילה הזו היא מאוד מאוד תחרותית, הרבה אנשים מתחרים אליה, גם המילה הזו, גם השאר, זאת אומרת, זה כל מה שקשור לחיות מחמד, זה מאוד מאוד תחרותי, אפשר להגיד שהממוצע פה זה 90 ומשהו, כמעט 100. אז, ופה יש לי, דרך אגב, גם הנה, יש לי כאן רעיונות למילות מפתח. זאת אומרת, זה לפי מה שאני סיפקתי, האלגוריתם בעצם מצא מילות מפתח אחרות שיכולות לעזור לי. אותו דבר כמו פה, רק שכאן גוגל מצא לי את זה. אוקיי? אני יכול, אם אני רוצה, אני יכול לסמן את מילות המפתח המבוקשות. הנה ככה. ואני יכול לעשות אותם, אני יכול לעשות שזה יהיה התאמה רחבה, התאמה לביטוי והתאמה מדויקת, זאת אומרת איך אני רוצה שאנשים ימצאו אותי. אני יכול להגדיר מזה, ליצור עם זה קבוצת מודעות חדשה. אני יכול לעשות
לקמפיין חדש ולקמפיין קיים. אני יכול להעתיק את מילות המפתח האלה, ויש לי פה גם להוסיף את זה כמילות מפתח שליליות. הכי חשוב שאני יכול בעצם להוריד את כל הרשימה הזאת גם לאקסל או לגוגל שיטס. אוקיי? אני פה גם יכול לשחק עם הטווחים, עם השנים, כדי לראות ממתי עד מתי. ברירת המחדל זה שנה, אבל אני יכול לעשות שנתיים, אני יכול לעשות חצי שנה, אבל הכי מומלץ זה בשנה האחרונה כדי לקבל תמונה רחבה מספיק. מי שמפרסם בחול יכול גם פה לשחק עם המדינות, יכול לשים את זה רק בישראל, יכול לשים את זה בארצות הברית. הנה אני יכול לשים פה למשל ארצות הברית, אני יכול לעשות עם זה ולשחק עם זה, לעשות עם זה רדיוסים, וכמובן אני יכול גם לשחק עם השפה. אוקיי? אז זו הייתה השיטה הראשונה, הכלי הראשון שאיתו אנחנו יכולים לעשות מחקר מילות מפתח. ובואו נעבור לשיטה השנייה. השיטה השנייה היא גוגלית. אז אנחנו ניכנס פה לגוגל, ואנחנו נעשה פה, אנחנו פשוט מאוד מחפשים לפי שורת החיפוש, מה אנשים מחפשים בפועל. אז אנחנו יכולים לשים פה למשל, הנה אוכל לחתולים, ואני רואה פה רשימה של כמה וכמה חיפושים נפוצים יחסית. מה אני מבין מתוך החיפוש הקצרצר הזה? שאנשים מחפשים, חלק מהם מחפשים לפי מותגים, רויאל קנין, גו, מיטו. אנשים גם מחפשים לפי משקל של המוצר. אנשים, מחפשים גם לפי הגיל של החתול שלהם, או גם לפי איפה שהם יכולים לקנות את זה. אנחנו יכולים לדייק את זה ולעשות את זה בכל תחום שאנחנו רוצים. אנחנו יכולים לשים למשל עציצים למרפסת. מה אנחנו מבינים מפה? שהרבה אנשים מחפשים לפי הכיוון שהמרפסת שלהם פונה אליו. אנשים מחפשים לפי מה עשוי המוצר. וכהנה וכהנה. הנה עציצים עצי נוי למשל. הנה אני יכול גם פה אני רואה. בעצם אני יכול לעשות את זה על כל תחום ותחום. זה מאוד פותח לנו את הראש. זה מאוד זה אינדיקטור לא רע בכלל, כדי שנוכל לראות מה אנשים מחפשים. זה כלי פשוט, קצת סיזיפי, אבל שווה את זה. הכלי השלישי שעליו אני רוצה לדבר הוא מחקר המתחרים. אני אתן לכם דוגמה. אני שם פה בשורת החיפוש את המילה אפוסטיל. מה שאני עושה פה, אני נכנס לצורך העניין לאתר ממשלתי. אנחנו יכולים לעשות את זה בכל אתר, ואנחנו פשוט מתחילים לקרוא, לא מילה במילה, אבל אנחנו מתחילים לקרוא ולהבין מה המילים או המילה הנפוצה ביותר שיש בתוך האתר הזה. אנחנו יכולים גם להשתמש בספירת מילים. אז הנה פה, נגיד יש לי כאן את המילה אפוסטיל 18 פעמים. זה לא מעט בשביל דף אחד. אוקיי? אני יכול להיכנס אותו דבר לאתרים של עציצים, או שאני יכול להיכנס לאתר של עורך דין תעבורה, או שאני יכול להיכנס לכל אתר שהוא ולראות מה מילות המפתח הנפוצות בתוך הדף, כדי שנוכל לקבל אינדיקציה מה מושך לאנשים את העין. אז תיכנסו לאתרים, תבדקו מה משך לכם את העין. אפילו תיכנסו למודעות של המתחרים שלכם. מה מושך את העין? מה מילת המפתח הנפוצה ביותר? זה כלי שמאוד מאוד פותח את הראש ומאוד מאוד עוזר לנו לראות איזה מילים המשתמשים שלנו מחפשים ואיזה מילים המפרסמים שלנו מחפשים, או איזה מילים המפרסמים שלנו משתמשים בהם. אוקיי? וזה היה הכלי השלישי. הכלי הרביעי שעליו אני רוצה לדבר, וזה כלי שלדעתי הוא כלי מדהים, יכול לתת לנו נתונים בשניות, הוא ברד, שזה בעצם כלי שימוש, הצ'אט של בינה מלאכותית של גוגל.
שאנחנו ניכנס אליו עכשיו. ואנחנו כאן נרשום לנו, למשל, אני רושם לגוגל, לברד, מה אני רוצה. אני רוצה שיעשה לי, הנה אני רושם בבקשה, תיצור לי טבלה של מחקר מילות מפתח לאוכל לחתולים. אפילו אני ארשום, בבקשה תעשה לי מחקר מילות מפתח לאוכל לחתולים. הרשימה, הטבלה צריכה להכיל 20 מילות מפתח עם עלות ממוצעת לקליק. הנה, אני אפילו אשים את זה, אוכל לחתולים בישראל. הטבלה צריכה להכיל מילות מפתח עם עלות ממוצעת לקליק. מידת התחרות, אחוז המרה ונפח חיפושים. תעשה לי טבלה למחקר מילות מפתח ונפח חיפושים. דוגמאות למילות מפתח, אוכל לחתולים, אוכל לגורי חתולים, אוכל לחתולים 15 קילו, אוכל לחתולים מבוגרים. ותוך כמה שניות אני אקבל את הנתונים. הנה, קיבלתי את הנתונים, יש לי פה 20 מילות מפתח, אני יכול לייצא את זה לגוגל שיטס, שזה בעצם האקסל של גוגל. אני רואה כאן עלות ממוצעת לקליק, הנה, מידת תחרות גבוהה, בינונית נמוכה, אני יכול לראות כאן אחוז המרה, מאוד מאוד חשוב, אוקיי? אני יכול להסיק מפה המון מסקנות. הנה נפח חיפושים, אני יכול להשיג פה המון מסקנות. הנה פתיחת שיטס, והנה קיבלתי את הטבלה שלי. כלי מאוד שימושי, אני מאוד ממליץ להשתמש בו. הוא פשוט מאוד איך הייתי אומר, הוא מאוד מותאם לנו. אנחנו יכולים לרשום בו מה שאנחנו רוצים. אני יכול לעשות פה טבלה של אפילו 10 טורים, שבכל טור יהיה לי משהו אחר. אוקיי? בסדר גמור. אז זה בעצם היה הסרטון שלי עבור 4 כלים חינמים למחקר מילות מפתח. אני מקווה שעזרתי לכם. אם יש לכם שאלות, בכיף אתם מוזמנים לפנות אליי. מקווה שהסרטון עזר לכם, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.